מי שלא נלחם את המלחמה נגד הערב רב, ממילא נעשה שותף. ויהיה מי שיהיה. יהיה מי שיהיה, לא משנה. שימו לב, יהיה מי שיהיה. טוב לו שלא נברא, אם הוא לא נלחם נגד הערב רב. עכשיו אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, תשמעו טוב. בא רבי אברהם אזולאי ואומר דבר מבהיל. הוא אומר שאם הגאולה תהיה במידת הדין, אם הגאולה תהיה במידת הדין, אז 7,000 איש בלבד יראו פני משיח צדקנו בחיים חיותם. כל מי שלא קרא לבעל, כל מי שלא עבוד עבודה זרה. עכשיו השאלה היא, איזה עבודה זרה? מה מדובר פה? מה, יש לנו עבודה זרה בדור שלנו? זה מזמן היה עבודה זרה, היום אין עבודה זרה. תשמעו טוב. תמיד תמיד איפה שאתם רואים את הערב רב, שם נמצאת העבודה זרה בדור.